שלום לכולם וברוכים הבאים, מה שלומכם? היום אני בסרטון מכין מנה עיקרית, והפעם מתחי חזה עוף, רוטב חמוץ מתוק. כבר הכנתי בעבר כל מיני ורסיות, נעשה היום עוד ורסיה. אז קערה, תוך הקערה אני שופך כוס קמח, אני מערבב את זה לפני זה עם כף סודה לשתייה, אפשר לערבב גם בפנים, נתמזג טוב, נשים קודם כל את היבשים, חצי כפית פפריקה מתוקה, חצי כפית מלח, רבע כפית פלפל שחור, מערבב הכל יחד. נעשה כאן איזה גומה קטנה, ולגומה נכניס את הפריטים הבאים: שתי ביצים גודל לארג', כפית חומץ, ואנחנו מתחילים לערבב. אנחנו צריכים לקבל עיסה די דביקה, לאט לאט אני מוסיף גם מים. יש לי כאן 3/4 כוס, יכול להיות שאני לא אצטרך את כולו, נראה. המדינה צריכה להיות דביקה על מנת שזה ידבק טוב לנתחים. אוקיי, אז הוספנו בערך שליש כוס מים, לא צריך יותר מזה, הבלילה אחידה, וזה מה שאנחנו צריכים. קחו לכם מחבת או סיר רחב, אני שופך שמן בנדיבות, ככה שגובה של, שיחסה את כל התחתית, לא צריך שמן עמוק, אבל שיחסה את כל התחתית ובנדיבות. אני מניח שזה 7-8 כפות, משהו כזה. מדליק הלהבה בינונית ונותן לשמן להתחמם. יש לי כאן בצד שמאל בערך קילו נתחי חזה עוף, חתכתי אותם לקוביות, קניתי אותם בצורה של פרפרים. עכשיו מה שאני עושה, אני אכניס כמות לבלילה, נגיד 6-7-8 יחידות, נערבב אותם. אתם רואים שממש יהיו מכוסות לגמרי. ועם היד או עם מלקחיים אני מעביר אותם אחת אחת לתוך השמן. מקווה שהבלילה הזאת תספיק לי, אם לא, נכין עוד. לא בעיה. טוב, תכף השמן תחמם. שמן חם, אני דאג לי, כאמור, עם מכניס פנימה ומתגן משני הצדדים עם המלקחיים, התכוונתי להגיד, ברגע זה פרח לי, אל תחשבו ש
סנילי. זה יקרה, אבל מקווה שלא בקרוב. עכשיו בעוד הכמות הזאת בפנים, אני אכניס פנימה לתוך הבלילה עוד נגלה. וכשאלה מתאגנים מצד אחד, אני הופך אותם לצד השני. המטרה היא להביא אותם לעזבה. אני מכין לי גם מסננת שאליה אני אוציא את המוכנים. שימו אותם מעל צלחת, שעודפי השם יזלגו לתוך הצלחת. שים את זה פה. הנה זה שם. ואני אמשיך לי פה. וכאמור, כשהם משכימים, אני הופך אותם לצד השני. זה בדיוק צריך להיות הצבע, אפילו אני אוריד מעט החום של הלהבה לבינונית נמוכה, כי אני לא רוצה שהם... ישכימו יתר על המידה. זה ממש כמו אורח של סופגניות, הם גם מקבלים תפיחה יפה, בגלל ששמנו, משום ששמנו סודה לשתייה. אפשר להכניס עוד. תעבדו רק עם יד אחת, היד השנייה נשארת נקייה. יותר נוח לעבוד ככה. זהו, אני אכין לי כאן ככה את כולם. ואחר כך נמשיך עם הרוטב. וכשהם מוכנים, אתם רואים, שחום משני הצדדים, למסננת. תנו להם את הגוון הזה, כי הם די עבים, שהם... גם התבשלו מבפנים, למרות שאחרי זה הם נכנסים לרוטב, אז גם הם עוד קצת מתבשלים מבפנים. רוצה להגיד לכם שהבלילה הספיקה לי, הנה זה אלה האחרונים, ואני אמשיך לי פה. טוב, הוצאתי את כולם, ניקיתי עם נייר סופג, נוסיף איזה כף שמן זית. לא, להבה נמוכה כרגע. ולשמן זית אני מוסיף שלא שיני שום קצוצות. ניתן להם ערבוב קל. תראו שאנחנו על אהבה נמוכה, אנחנו לא רוצים שזה יסרף. ברגע שהריח של השום מתגנב לאפי, אני ממשיך הלאה. אני מוסיף מיד מיץ מחצי לימון. אפשר אפילו להוריד מהאש בשלב הזה. לרגע, זה שם, שיפה לנו. זהו, שחטתי את כל הלימון, מה שנקרא, הוצאתי לו את המיץ. עכשיו אני אוסיף עדיין, כאן בצד, אוסיף דבש. אחת. שלוש כפות דבש. כף סוכר חום שטוחה. נמשיך. סילן. גם איזה שלוש כפות.
בכוונה לא עושה את זה על האש, כי אני לא רוצה שמשהו יישרף לי. אין עם זה שום בעיה, אל תדאגו, הכל טוב, עדיין הסיר חם, הכל בסדר. רוטב צ'ילי מתוק, גם 3 כפות. רוטב ברביקיו, כף אחת ושתי כפות רוטב טריאקי. אם אין לכם רוטב טריאקי שימו סויה. זהו, עכשיו אפשר להחזיר את זה לאש ולערבב. וואי וואי, איזה רוטב נהדר יש לנו פה. עכשיו לרוטב אני מוסיף כף גדושה של בצל ירוק קצוץ ועלי סלרי. אני אוסיף טעם. טעם וניחוחות. באמת יש איזה ניחוח נהדר. ועכשיו אני פשוט מוסיף פנימה את כל הנתחים ומערבב בעדינות כך שכולם יספגו מהרוטב הנפלא הזה. ככה בעצלתיים בעדינות, לא ממהרים לשום מקום. תראו איזה יופי. אין לי בכלל ספק שכל בני הבית יעופו על המתכון הזה. מערבב ומערבב כמה שזה יהיה יותר מצופה, זה יהיה יותר על הכיפק. זה צבע נפלא. אני רוצה פשוט להבטיח שממש כל הנתחים יהיו מצופים, מה שנקרא, מעל ומעבר למצופה. זהו, יכול להעביר לצלחת הגשה ולהגיש לשולחן. אפשר גם לנער את זה בצורה הזאת, גם אפקטיבי. טוב, אני החלטתי להגיש את זה כך לשולחן. אתם כמובן יכולים להעביר לצלחת הגשה כי זה פשוט נראה נהדר, ואני אוהב גם את הסיר הזה כסיר להגשה. אפשר לקשט מלמעלה עם פטרוזיליה, עם כוסברה, עם בצל ירוק, עם מירית, מה שנראה לכם. וזהו רבותיי, רק רוצה להראות לכם איך זה נראה מבפנים, ונעשה איזה פעימונת קטנה. כבר אני איתכם. תוך לנו איזו יחידה אחת. תראו איזה יופי זה עשוי. אתם רואים?
וזה רך והסיסי פשוט נפלא. זהו, מתכון יהיה בתחתית הסרטון, רוצו להכין ואנחנו נשתמע במתכונים הבאים. ביי ביי.